שאלה ראשונה, פעולות יצירתיות. נתונה לנו פעולה חשבונית A, סימן דולר כזה, אשר סוכמת את כל המספרים השלמים הגדולים מאחד וקטנים מ-A, שבהם A מתחלק ללא שארית. כלומר, חוץ מהמכפלה של 1 כפול המספר עצמו, כל המספרים השלמים האחרים ש-A מתחלק בהם. לדוגמה, אם יש לנו את 6, אז הוא מתחלק ב-1, 2, 3 ו-6, אלה השלמים שמתחלקים, ואנחנו מורידים את 1 ו-6, כי זה הכלל. ואז אנחנו סוכמים את השאר, אז 2 ו-3 זה 5. זה המשמעות של הפעולה. שואלים אותנו, איזה מהביטויים הוא הגדול ביותר? אז פשוט נחשב. 15 מורכב מ-3 כפול 5. שני מספרים ראשונים, אי אפשר לפרק אותם יותר. 1 ו-15 לא נכללים, ולכן 3 ועוד 5 שווה 8. אז זה שווה 8. נמשיך ל-18. 18 מורכב מ-2 כפול 2 כפול 9, ש-9 זה גם 3 ו-3. אז זה בעצם 2, 9, 3 ו-6. כל המכפלות הפנימיות של המספרים הראשונים. ועכשיו אני צריך לחבר אותם. אתם רואים שזה יוצא מספר די גדול. 11 ועוד 9 זה שווה 20. אז כבר אנחנו יכולים לפסול את 1. ונוודא ש-3 לא מתאים. ואז נוכל לפסול גם את 4. 19, איזה מספרים הוא מורכב? הוא מספר ראשוני בעצמו, לכן הוא לא מורכב מאף שלם, ולכן הוא גם לא מתאים, ותשובה 2 היא התשובה הנכונה.